שהעולם בורח מהעבר והמסורת שלו. יפה היה לראות את השמירה של המסורת בקרב עדת התימנים של אבן יהודה. יצאנו משו ואנוכי להשתתף בשני טקסי חינה תימנית ובהכנות המקדימות לטקסים. צילמנו את הבנות בזמן הכנת המגש המיוחד שמככב במשך כל הטקס. את הלבשת הכלה והחתן ואת הטקסים עצמם. קליפות ביצים מרוקנות וצבועות, נרות גדולים ושזירת פרחים מסביב יוצרים מגש מיוחד איתו מפזזות הנשים במשך הטקס. במשך ההכנה של המגשים שרות להן הבנות מנגינות תימניות להנעים את זמנם. טקסי החינה למיניהם החלו עוד מימי קדם וראשיתם כנראה בשבטים האפריקאים הקדומים. החינה היא טקס שמתקיים לפני החתונה והוא נהוג בקרב עמים שונים במזרח התיכון, בצפון אפריקה ובאסיה. ישנן אין ספור וריאציות של טקסי החינה והוא משתנה מעדה לעדה בהתאם למיקומה הגיאוגרפי ולכל עדה טקס ייחודי רק לה. אצל חלק מהעמים הוא ידוע בשם קשר הטבעת והוא נערך ערב לפני החתונה. במשך הטקס החתן והכלה לובשים בגדים מפוארים משובצים בזהב, טבעות ועוד כל מיני תכשיטים שעברו בירושה במשפחותיהם. הטבעות הרבות על ידי הכלה מסמלות את הכמיהה והתקווה ללדת ילדים רבים. השרשראות שעל הצוואר מסמלות את העול שעל האישה לקבל על עצמה בחייה. הכובע הגבוה מסמל את עולמה הרוחני החדש כאישה נשואה. ועלי המרווה שמקשטים את הכובע אמורים להביא שלווה ורוגע בחיי הנישואים. בקהילות יהודיות ומוסלמיות רבות נהוג לערוך את הטקס החינה מספר ימים עד שבוע לפני החתונה, והוא מהווה מעין מעבר מחיים כיחידים לחיי זוגיות. בתימן אנשים היו מתקבצות בבית הכלה כבר במוצאי השבת של שבוע החתונה, מסמכות אותה בשירה וריקודים ומובילות אותה אל הנהר או המקווה לטבילה לפני הטקס. גם הגברים הגיעו לבית החתן לשמח אותו לפני החתונה. בתקופות קדומות נהגו לחגוג את הטקס בנפרד לגברים ולנשים, אבל בשנים האחרונות עברו לחגיגות משותפות של שני המינים. אצל המוסלמים בדרך כלל מתנהלים מטקסים בנפרד לגברים ולנשים, אלא אם הוזמנו לטקס רק בני המשפחה, ואז הם יחגגו במעורב. יש סבורים שמקור המילה חינה או חנה, כפי שחלק אומרים, הוא צירוף המילים למצוא חן, כך שבערב החנה צריכה הכלה למצוא חן בעיני החתן המיועד.
במסורת היהודית ניתן פירוש נוסף לשמה של החנה, כרמז לשלוש המצוות בהן מצווה האישה, חלה, נידה, הדלקת נרות. בטקס מורחים את כפות הידיים של החתן והכלה בחומר אדום כתום המופק מצמח ששמו העממי הוא חנה. המריחה נעשית בצורה עגולה כרמז לצורתו של מטבע. בנוסף מסמל הטקס ברכת שפע ומזל טוב, שמירה מעין הרע, סגולה לפריון, עושר ושלמות בחיי הנישואים, וכן בריאות וחיים ארוכים. הנשים שמכינות את החנה ועורכות את הטקס לכלה ולחתן חייבות להיות נשים פוריות, מתוך תקווה שפוריותן תוקרן על הזוג הצעיר.